רבה אריאל. נעבור עכשיו לפרופסור דני סטטמן. דני הוא מרצה בפילוסופיה באוניברסיטת חיפה. אני לא אציין את כל הדברים שהוא פרסם כי יש הרבה כאלה וזה ישעמם, אבל רק אחד שרלוונטי לנושא שלנו היום. דני עובד יחד עם איציק מבז'י מפה על ספר שאני לא יודע מה שמו, אבל הוא עוסק באתיקה של מלחמות. אז נשמע את ההרצאה בזכות הבנה מצומצמת של המושגים הלימוד של חיפה. כן, תודה רבה. אז אני רוצה להעיר משהו על דברי הפתיחה של הכנס, של לא בלתי תלוי למה שאני מיד הולך להגיד. אז הייתה לי תחושה שיושבי הראש הפותחים יגידו שבעת הזאת חייבים לדבר על אלימות, כי אלימות פושה בכל מקום וכולי. אני רוצה לקלקל את המסיבה, אבל אני לא חושב שזה המצב. כלומר, אני לא חושב שאנחנו במצב גרוע יותר. זה קשור מיד מה שאני הולך לדבר. אם רוצים לכלול תחת אלימות כל מה שאנחנו לא אוהבים, גם אז אני לא בטוח זה נכון. גם אז אני לא בטוח זה נכון שמצבנו גרוע היום מכפי שהיה לפני 10 שנים, 20 שנה, לא יודע, תבחרו לכם איפה אנחנו הולכים להשוות. ובכל מקרה זה היה טוב להביא... מה לעשות? בכל מקרה היה טוב לראות את הנתונים, אז לפחות לגבי פשיעה, פשיעה, מה שנקרא פשיעה אלימה. כן, אני יודע, הרבה אנשים חושבים שזה לא הדבר היחיד שהוא אלים, אבל יש דבר כזה, פשיעה אלימה. אז מחקר מאוד מקיף שערכו עמיתיי בחיפה, אריה רטנר וגדעון פישמן, הפריך את הרושם הזה שהחברה הישראלית נהיית יותר אלימה. אז אל תלכו הביתה רגועים, זה לא אומר שהכל טוב בחברה הישראלית, אבל זה אומר שכשבאים לטעון טענות כאלה גורפות על הידרדרות החברה, השטן מצוי בפרטים. אז אפשר לדבר על פשיעה אלימה, אפשר לדבר על חופש הביטוי, אפשר לדבר על כל מיני דברים, וצריך לעשות את זה בזהירות. אוקיי, כמו שאמרתי, זה לא בלתי קשור לדברים שאני אומר, ולכן הרשיתי לעצמי את את ההקדמה הזאת. אז אני בעצם ארצה לטעון שיש אינפלציה עצומה בשימוש במושגים אלימות וגם טרור. זה מה שאני ארצה להראות בתחילת דבריי. אחר כך אני ארצה להסביר למה, מה מזין את האינפלציה הזאת, ואחר כך אני ארצה להתנגד לה. אז בואו ניגש לעניין. אז אני רוצה לטעון שאנשים זורקים אלימות כמעט בכל הקשר לגבי דברים שהם מתנגדים להם. אז בואו ניקח כמה דוגמאות. אז הנה מתוך עיתון שאולי חלק מכם מכירים. לרשות המשרד להגנת הסביבה אין עומדים די משאבים ותקציב כדי לקיים מהלך אכיפה יעיל נגד עברייני סביבה. גם סמכויות האכיפה של הרשויות המקומיות אינן רחבות דיין. יש לשנות זאת, אך עם כל החשיבות של חיזוק מערכת האכיפה, אין די בכך. החברה הישראלית זקוקה לשינוי עמוק יותר שיביא להכרה בכך שפגיעה בסביבה היא מעשה אלים כלפי הציבור וגם כלפי הנוף והטבע. פגיעה בסביבה היא אלימות כלפי הציבור וגם אלימות כלפי הנוף והטבע. לא יודע אם זה אותו דבר או שני דברים. אז זכאים להגנה גם בלי קשר לתפקיד שהם ממלאים בעבור האדם. אז אפשר להיות אלימים כלפי הנוף והטבע, ואנחנו צריכים להגן על הנוף והטבע מפני האלימות הזאת. העובדה שרוב עבודות הבית נעשות בידי נשים חינם היא סוג של אלימות כלכלית. עצם העובדה הזאת היא סוג של אלימות כלכלית. והעובדה שהשכר החודשי של נשים בישראל הוא ככה וככה וככה, היא אלימות כלכלית. ולא משנה אם הפער בשכר נובע מנטייה של נשים לעבוד מקצועות שמשלמים להם פחות, או מהקושי למצוא משרה מלאה וכולי, או מאפליה לשמה. הקושי של נשים להשיג עוצמה כלכלית שווה לגברים, הוא תוצאה של אלימות. כן, זה גם עצמו אלימות כנראה וגם תוצאה של אלימות. וכן, עצם העובדה שקיימים עדיין חוקים המנציחים את החלוקה בין הפרנסה ובין עבודות הבית, גם זו אלימות כלכלית, כי אלימות היא הפעלת כוח תוקפנית, פוגעת ומחלישה. אוקיי? אז אני לא יודע איך בבתים שלכם, אבל בבתים פה בטח הכל שוויוני, אבל אתם יודעים, יש הרבה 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 בתים שם בחוץ, אנשים שמסתובבים אפילו באוניברסיטה,
שרוב עבודות, עבודות הבית עד היום הם בידי נשים, אז כל אלה בתים אלימים, יש שם אלימות. אלימות היא לא רק מכות, בעיטות או אגרופים, אלימות אינה רק פיזית, יש שם אלימות עקיפה, מעודנת, שיכולה לבוא, להתבטא בהצקות, כללות, בהשפלה או בלגלוג, וגם חרם על יד או ילדה הוא סוג של אלימות עקיפה, מרחיקה אותם מהחברה, מבזה אותם וכו'. זוכרים לימור לבנת? אוקיי, אז הם תקפו את תופעת הדלת אנשים במרחב הציבורי. לא מדובר כרגע על הדלה כמובן בכוח, על זה ש... וכן שלך בסינמטק, אבל לבנת כהדלת נשים היא סוג של אלימות. בקריירה שלי נתקלתי בהרבה מאוד מקרים של מעצרים של נשים, של פתיחת תיקים לנשים על סריטה של אישה. העבודה, עבודה מקצועית. גברים מתאבדים יותר מנשים. אבות שקולים מתאבדים יותר מאימהות שקולות. לא יודע מה זה בדיוק השקולים האלה פה, אבל... אולי זה טעות. אתם מבינים שאת כל זה פשוט העתקתי בקופי אנד פייסט. התאבדות זאת סוג של אלימות. וגם שתיקה רועמת, היא סוג של אלימות שאי אפשר להתעלם ממנו, אוקיי. אנשים רבים, זה באתר של ויצו, אנשים רבים אינם מודעים לכך שהם מתנהגים באלימות. מבחינתם, כל עוד לא השתמשו באלימות פיזית, דחיפות, מכות וכו', הם לא נהגו באלימות. זה כמובן לא נכון. אלימות היא כל פגיעה מכוונת בזולת. בגוף ובנפש. אלימות במשפחה היא התנהגות פוגענית שמטרתה לשלוט. הפוגע מנסה לשלוט בנפגע בדרכים שונות. אז גם אם ה... כמו שהדגשתי פה, כל פגיעה מכוונת בזולת, עם העניין של שליטה פה שאני אחזור על זה בהמשך. אוקיי, זה מכיוון טיפה מפתיע. תנו לי להסביר משהו בסיסי. כשמציגים מפרס הדוגמניות בלבוש מינימלי עד לא קיים, המלוכה, דוגמנית סליחה, המלוכה על פני המרחב הציבורי בתואנת שיווק מוצר כלשהו, או תוכנית בידור כזו או אחרת, זאת אלימות נקודה. זו אלימות אקטיבית כלפי המין הנשי בכלל, זו גם אלימות כלפי גברים, בעיקר הנשואים. הנידונים להיות מפותים על כל צעד ושעל בסחורה מלבבת ורעננה, שמספקת להם ערעור מחודש אודות האלטרנטיבות הנוספות הקיימות בשוק. לעומת זו, אימה נחרץ גורלם האכזר לכרוך לנצח את חייהם. נו מה, מה רע בקצת גיוון? אסור לשטוף את העיניים, ולכן זאת גם אלימות ישירה כלפי נשותיהם. זו אלימות קשה כלפי הורים לילדים. הנאלצים לנסות להסתיר בלי סיכוי ממשי מעיני ילדיהם מראות גסים פוגעניים. לרוב כל מה שנותר להורים לעשות הוא להתכווץ במבוכה ולהתפלל לנס שאולי קרה, ואיכשהו הילדים הצליחו לפספס את הזבל התורן. אבל ניסים כבר לא קורים כידוע. הילדים רואים הכל ולפנינו, וזה נחרט. אוי, איך שזה נחרט בהם. ולכן זו גם אלימות מכוערת ומרושעת כלפי ילדים. עכשיו אפשר, אני מניח שיש לי הרגשה כזאת שהרבה אנשים פה רחוקים מהעולם של חיים גלק, אבל אפשר להבין איך הוא מקשר את המושגים האלה. עבור האדם החרדי שהולך עם הילדים שלו ברחוב, זה באמת סוג של שוק, הפגישה עם השלטים האלה של הדוגמניות, זה באמת דבר קשה לו, לדבר שהוא רוצה בכל מקרה להגן על הילדים מפניו, אז הוא חווה את זה כסוג של אלימות, וככה הוא ממשיג את זה. כלומר, זה שהוא מוריד מהמדף את המושג הזה להשתמש בו, אנחנו מבינים למה הוא עושה את זה. אוקיי. תופעה דומה קורה גם לגבי המושג טרור. גם אותו אנשים זורקים, כמעט בכל הקשר של דיון פוליטי או מוסרי חם. אז הנה צפי סער על רצח נשים. כל כך הרבה מומחים לטרור יש לנו, מראש הממשלה, שכבר איכשהו הוזכר פה היום, מה לוחמה בטרור ועוד גאוני אנטי-טרור רבים אחרים. אבל כנראה שטרור זה רק רצח יהודים באשר הם יהודים. לא רצח נשים באשר הם נשים, שזה גם טרור כמובן מבחינתה. אוקיי? אז טרור זה לא רק מה שאנחנו קוראים טרור. דהיינו טרור פוליטי. ערבים כלפי יהודים, אלא גם רצח נשים באשר לנשים. והמתנחלים אומרים בדיון הזה על החרם, שהחרם הוא טרור כלכלי. אתם זוכרים, היינו קודם אלימות כלכלית, עכשיו יש לנו טרור כלכלי. אחד הכתבים שהתלוו לסיור שאל את שריד, יוסי שריד, עליו השלום, מדוע היינו מוכר על בנייה בלתי חוקית של ערבים, כפי שמוכר על הקמת המאחזים? על כך ענה שריד, כי הוא לא פקח בנייה, וכי הדברים אינם דומים זה לזה. אין עבירות על ביטחון המדינה.
הקמת ההתנחלויות ומאחזים בלתי חוקיים היא סוג של טרור. זה לא סתם לא חוקי, זה סוג של טרור להקים התנחלויות ומאחזים בלתי חוקיים. אוקיי. אוקיי, זה נגיע אחר כך. אוקיי. אז אתם מבינים שאת כל זה הגעתם באמצעות הרב גוגל, היו שם עוד אלפים רבים של מופעים שיכולתי לספק לכם על שימושים בביטויים האלה, אלימות וטרור, בהקשרים שונים ומגוונים. במילים פשוטות, המושגים יצאו מכלל שליטה לחלוטין בשיח הפוליטי והציבורי. יצאו מכלל שליטה. עכשיו אתה שואל את עצמך, מה הרווח מזה, מה הרווח שמבקשים להפיק מזה, שמשתמשים במושגים האלה בהקשרים השונים שתיארתי? למה לעשות את זה? למה לא נגיד על פעולה שהיא לא צודקת? למה לא לתת לה שם יותר ספציפי, ובמקום זה להשתמש בביטויים החזקים האלה, אלימות וטרור? אז רמזתי כרגע בדיוק לחלק מהתשובה. יש פה שתי תשובות, אני חושב. קודם כל, המושגים הללו טעונים משקל מאוד חמור בשיח הציבורי והפוליטי המקובל, מאוד חמור. ולכן, אם אתה מצליח לשכנע את השומעים שפעולה מסוימת היא טרור, היא או היא אלימות, אתה עושה צעד חשוב לקדם את הגינוי של התופעה הזאת, את המלחמה בתופעה הזאת וכך הלאה. בהמשך לדיבורים על עניינים מיתיים, אז אריאל פה דיבר על האלימות כשלעצמה, או תופעת האלימות, אז יש משהו כאילו, כמעט מיד חצי מיד, זה לא סתם, זה מעשה אלים, לא סתם, כן, מעשה לא צודק, מעשה מפלה, מעשה אלים, זה כאילו עושה לנו משהו בראש, וואו, מעשה אלים, זה מעשה של טרור, זה עושה לנו משהו מאוד משמעותי. זה נדמה לי, זה מוטיבציה ראשונה מאוד חזקה. אנחנו רוצים להרוויח משהו מבחינה רטורית, זה רווח גדול אם אנחנו מצליחים. הדבר השני הוא, שאנחנו מייחסים לעתים את המושג טרור לפעולה מסוימת כדי להצדיק או להפחית בחומרה של פעולות שנעשות בתגובה לה או כדי למנוע אותה. אוקיי? אז נניח אני נוקט אלימות כלפי מישהו ואומרים לי אלימות אני כבר ממש. אני מרביץ לו, אני זורק עליו משהו, אלימות ממש. ואז אומרים לי, בוא נה, בלי אלימות. מה, הוא עשה לך משהו? אומר, כן, מה שהוא עשה זה גם אלימות, אני אומר. הוא לא נגע בך. נכון, אז למה הוא לא נגע בי? אלימות זה לא רק זה אם הוא נוגע בי, אלימות זה עוד דברים. אז נניח, הוא הוציא צו לגרש לי מהבית, אוקיי? או שהוא אחראי למדיניות מקפחת ומפלה, או שהוא מסוג הגברים שלא משתתפים בעבודות הבית, כל מיני דברים, הוא לא נגע בי, נכון. אבל מה שהוא עשה זה גם סוג של אלימות. אז בכך שאני קובע שמה שהוא עושה סוג של אלימות, אני בעצם מבקש להצדיק, או כאמור להפחית בחומרה, של הפעולה האלימה ממש שאני עושה. אז אם גם הוא עושה אלימות, אז איכשהו הטענה המוסרית נגדי איכשהו מתבטלת. איך בדיוק מתבטלת? לא לגמרי ברור. אני חושב שיש פה כמה דרכים להבין את זה. אולי יש שם מחשבה שאם מישהו עושה לי משהו מסוים ואני לא עושה לו אותו דבר, נגיד הוא עושה לי אלימות, יש הרבה דברים כאילו יש האלימות, אז אם הוא עושה לי אלימות ואני עושה לו אלימות, אז זה מקזז אחד את השני. אז אני יוצא מזה בסדר. ואולי מן הטעם הפשוט שאם פלוני נוהג באלימות כלפיי, לפחות הוא איבד את הזכות להתלונן כשאני עושה אלימות כלפיו. אולי מנקודת מבט מהצד, אובייקטיבית, אני לא בסדר ואני צריך עוד להשיב פה על טענה נגדי, אבל הוא לפחות לא יכול לבוא אליי בטענות, הוא גם עושה אלימות כלפיי. אוקיי. עכשיו, אם אנחנו מבינים את כל זה, במיוחד את השיקול הראשון, ובעצם שני השיקולים שאמרתי כרגע, אפשר להבין גם את המוטיבציה של אנשים שונים בוויכוחים ציבוריים פוליטיים לשלול את המושג טרור או אלימות מתופעות מסוימות. עכשיו, אפשר להבין את זה. אז הנה יש לנו כמה דוגמאות מן העת האחרונה. אז ניב גורדון חושב שחטיפת גלעד שליט זה לא פעולת טרור. אז הרבה סטודנטים מזדעזעים. למה הם מזדעזעים? כי הם מבינים שמה שעושה פה זה לא סימנר בפילוסופיה פוליטית שהוא אומר את זה. יש פה אג'נדה מסוימת, יש פה התנגדות לאופן שבו אחרים משתמשים במושג טרור בהקשר הזה. האחרים שמשתמשים במושג טרור רוצים להדגיש
את העוול של החמאס, והוא רוצה להוריד את העוול, ולכן הוא לא מסרב להשתמש בביטוי הזה. סמוטריץ' כותב, זה היה לגבי רצח בדומה, או לא זוכר, אחד מה... אז הוא כותב, טרור, נדמה לי, אז הוא בדומה, טרור הוא רק אלימות שמפעיל אויב במסגרת מלחמה נגדנו, ורקום מצדיק נקטע צלפים חליפים שמקומם לא יקרים במציאות רגילה. כל השאר הם פשע חמור, פשע נהלך, פשע לאומני, אבל לא טרור. אז אם יהודים רוצחים פלסטינים בדומה, זה באמת לא בסדר, זה חמור, זה נהלך, זה לאומני, אבל זה לא טרור. עכשיו, שוב, זה לא סמנה, הוא לא עושה פה סמנה פילוסופיה פוליטית. That's not the point. הפוינט הוא שסמוטריץ' רוצה להחליש קצת את הגינוי ליהודים פה. נכון, הוא בגלל שהוא מרגיש, הוא מבין מה שהוא עושה, הוא נותן להם חמור, נהלך, לאומני, אבל הוא לא רוצה לתת להם טרור. כי אם זה טרור, אז זה עוד חמור יותר, וזה מצדיק כל מיני צעדים נגד הטרוריסטים וכו' וכו'. וחנין זועבי לא מתנצלת, זה היה ב-2014, אני לא מניח שהעמדה השתנתה, אבל זה היה לגבי חוטפי הנערים. אז זאת אומרת, היא לא מסכימה עם המעשים האלה. בכל מקרה זה לא מצדיק את האלימות הישראלית, והניסה של כפרים שלמים. אבל היא לא חוזרת בה מאמירה שלפי חטיפת הנערים אינה פעולת טרור. בתשובה לשאלת המראיין, האם במקרה של הנערים החטופים נרצחו, היא גם תעמוד מאחורי הדבריה, כי זה לא טרור, כי אז עוד לא ידעו ששאלו אותה את זה. ענתה זועבי, מדובר במעשה לא לגיטימי, אך קשה לומר שמדובר בטרור, כל עוד לא נאמר שגם מדיניות ישראל היא טרור. אז זה לא מעניין, אני לא יודע אם זה ציטוט נכון, אני נוטה לא להאמין לשום ציטוט שמופיע לי בעיתונים, אבל בואו בשביל נאמין שזה ציטוט נכון, אז זה מעניין. הציטוט האחרון שהדגשתי פה באדום. אם נסכים שגם ישראל זה טרור, לא אכפת להגיד שגם זה טרור, אז זה בסדר. כי אז אף אחד, אז היא לא מפסידה בוויכוח. וזה טוען מה שאני אומר. לעומת זאת, אם אתם מתעקשים לחשוב שמה שאתם עושים לא טרור, אז גם זה לא טרור. אוקיי. מה, לאן כל זה לוקח אותנו? לחמש דקות אחרונות. אסף, רק חיממתי מנועים. אוקיי. אתם מבינים שהתוצאה של האינפלציה הזאת בשימוש במושגים הללו הוא שמושג האלימות כבר הפסיק לציין קטגוריה נפרדת ומובחנת, כי אם הכל אלימות, אז אי אפשר לדעת מה אלימות, מה לא אלימות. וממילא התועלת שהוא יכול להביא לניתוח סיטואציות מוסריות מורכבות, התועלת שלו יורדת מאוד. דבר שני שיוצא מזה, שהשימוש בו הופך להיות בהכרח מניפולטיבי. אם כל דבר יכול להיות אלימות, אז ברור שכשאנשים זורקים את הביטויים אלימות וגם טרור, זה איזושהי מניפולציה בדיון, זה תרגיל רטורי, זה לא באמת תורם להבנה שום דבר. ואנחנו רוצים באמת להבין את הסטייקס, עדיף להוציא את המושג מהחדר, לגמרי לאסור לשימוש במושגים האלה, ועכשיו בואו נדבר. מה שמוסיף על העניין הזה של המניפולטיביות, זאת העובדה שהמושג אלימות מאוד אמביוולנטי בין שימוש בכוח שהוא לא דווקא פסול, ובין שימוש פסול בכוח. הרבה, אם תקשיבו גם מעטה ועד המשך הערב, הרבה פעמים אנשים משתמשים באלימות במובן של שימוש פסול בכוח, שימוש שהוא לא בסדר בכוח, אבל יש גם שימושים בביטוי אלימות שהם לא בכלל פסולים. נגיד אומרים, פוטבול הוא ספורט אלים, לא בכלל אדם מתכוון בזאת לגנות את המשחק, אם כי יש הרבה מה לגנות בו, אבל לא בכלל מתכוונים. אז גם זה חלק מהאמביוולנטיות, אז לכן אפשר לזרוק את הביטוי אלימות, והשומע לא, בתחילה לא מבין אם אתה מגנה או לא. אוקיי. האמת היא שבגלל כמו שאמרתי, ייתכן שהמושגים האלה הם פשוט עבודים מבחינת השימוש בהם. כמו שאמרתי, ייתכן שצריך להוציא אותם מחדר לגמרי, ולהתחיל לדבר מההתחלה דיבורים זהירים על מה בדיוק אנחנו מדברים. ייתכן שזה פשוט עבוד. גם אלימות וגם טרור. מושג טרור כל כך טעון שבוא נדבר בלי זה. בוא נדבר בגלל מכוונת באזרחים, אם זה בסדר או לא בסדר, בזמן מלחמה, בוא נדבר על דברים כאלה, בלי המושג טרור. הוא רק מכניס רעשים ואמביוולנטיות, הוא לא מועיל לנו. אם בכל זאת אתם רוצים להשאיר אותם בחדר, אני חושב שחייבים לפרש אותם פירוש מצמצם. ובמצמצם הדברים של אילית דווקא עזרו לי בעניין הזה, אני חושב ש...
יש משהו מיוחד בהתנהגות לא מוסרית שקשורה בשימוש בכוח, כוח ממש על בני אדם, לבין סוגים רבים אחרים של אי מוסריות שכרוכים בהשפלה, ברמאות, בהפרת זכויות וכו'. זה יכול דברים מאוד רעים, אבל יש משהו מיוחד ומאיים ומציק ומאיים על האג'נסי ומאיים על הסלף-ריספקט, באיומים על הגוף. ולכן אם בכלל אנחנו רוצים לשמר את המושג אלימות, זה ההקשרים שאנחנו צריכים לחשוב עליהם. באותו אופן אני חושב לגבי טרור. יש ערך בזה שנשמר את ההבחנה בין השימוש הרגיל של טרור בהקשרים של מלחמה עדיין הוא תקיפה מכוונת, חסרת הבחנה על אזרחים, לבין התקפה על מטרות צבאיות. יש לכולנו אינטרס לשמר את ההבחנה הזאת. אז במובן הזה כדאי לשמר את המושג טרור. אבל אם כל כך, אם יש כזאת אינפלציה בשימוש בו, אולי בסוף שווה לוותר עליו. נקודה לפני האחרונה היא זאת. הבעיה היא בעצם לא רק מושגית, אלא גם מוסרית פוליטית. אם הכל אלימות, מה שניסיתי להדגים, אם הכל יכול להיות אלימות, זה מעודד את המחשבה, או זה מאפשר את המחשבה, שאם מישהו העליב אותי, די לא נקט נגדי מה שנקרא אלימות מילולית, או מישהו נהג נגדי שלא בצדק, די לא נקט נגדי אלימות כלכלית, אז זה לגיטימי שאני פוצץ לו את הראש, או פוצץ לו את הבית, כי זה בסך הכל סוג אחר של אלימות. ואם המאחזים הם טרור, אז אולי מוצדק להפעיל נגדם טרור באמצעות ירי על הבתים שלהם. ואם חרם על ההתנחלויות הוא טרור כלכלי, אז אולי מוצדק להפעיל טרור אמיתי על מי שתומך בחרם הזה, וכך הלאה וכך הלאה. ברוח זו הזהיר אאודי, רוברט אאודי, משימוש במושג הטעון הזה אלימות, כדי לתאר תופעות שמתאים לכינוי אחר, למשל אי צדק. Misnaming the disease, הוא אומר, can lead to the use of the wrong medicine or none at all. כמובן, וזו הנקודה האחרונה שלי, ששלילת התואר אלימות או טרור ממעשים מגונים לא מכשירה אותם. היא רק שמה אותם במגינה נפרדת, שהיא פעמים רבות, אבל ממש לא תמיד, חמורה פחות מהמגירה של מעשי טרור ואלימות אמיתיים.